אז שלום כולם, כאן בועז פיילר, אני אסטרולוג התפתחותי. זה המסר האסטרולוגי השבועי, בשבוע שבין השני לתשיעי בספטמבר 2017. באופן כללי, השבוע הזה הוא ערבוב של אנרגיות מאוד עדינות, נקביות, שקורות לנו בעצם להתגנס פנימה, להרגיש, להיות יותר בעולם הפנימי שלנו, יותר עם הרגשות שלנו, עם ה... אינטואיציות שלנו, עם האמנות שלנו ועם הרוח שלנו, ופחות זכריים ונלחמים ונאבקים ביום יום. זאת אנרגיה אחת מצד אחד. מצד שני, אנחנו לקראת איזשהו סי אנרגטי, לקראת ירח מלא, ויש לא מעט אספקטים בשמיים שמכניסים אותנו יותר ללחץ. אז בעצם המרכיב הכי גרוע שיכול לקרות פה בשבוע הזה הוא שבוע שהוא קצת חרדתי והוא קצת לחוץ, ושאנחנו יכולים בו לדמיין דברים הרבה יותר גרועים ממה שהם באמת, להיות חרדים מהעתיד, להיות חרדים מדברים שלא קיימים בעצם בחוץ, בעולם בחוץ, אלא יותר אצלנו, בתוך הראש ובתוך הלב. ובמובן הזה יש משפט של מרק טוויין שאני מאוד אוהב, שיצא לי להגיד גם כן באירוע שעשיתי לפני יומיים ליום הולדת של אחת מהלקוחות שלי, והיה ערב נפלא. המשפט הוא, מרק טוויין תמיד נהג לומר, החיים שלי היו מלאים באסונות שהתרחשו אך ורק בתוך ראשי. אז הוא פה מדבר בעצם על החרדות שלו, סליחה צמח, על החרדות שלו ועל איך הם השפיעו לו על החיים, למרות ששום דבר לא קרה במציאות. וחשוב לי שתיקחו את המשפט הזה איתכם השבוע, כי אנחנו יכולים לעשות לעצמנו יותר קשה ויותר גרוע סתם, לחינם. מה שהאנרגיה הכוכבית מבקש מאיתנו השבוע, זה שנזרום עם זה. שנבין שלא הכל בשליטתנו, שלא הכל אנחנו יכולים לצפות, שלא הכל בידיים שלנו, ולפעמים אנחנו צריכים לשחרר קצת ופשוט לזרום, ולתת ליקום להוביל. אז מרקורי עדיין צמוד למרס, לפחות בחצי הראשון של השבוע, להיזהר עם איך שאנחנו מדברים ומה שאנחנו אומרים. אנחנו יכולים להיות הרבה פחות מלאי טקט, הרבה פחות דיסקרטים, ולהוציא מהפה שלנו דברים שאחר כך יכולים קצת להרוס לנו, אז להיזהר עם זה. גם לא להתחמם מהר מדי במילים שלנו, ולא להיכנס לוויכוחים סתם או כל מיני דברים כאלה. השמש תהיה במולות לנפטון בחמישי לספטמבר, שמסתמן בתור יום שאסטרולוגית קוראים בו הרבה שינויים. אז יש לנו את השמש במולות לנפטון, עושה את כולנו קצת יותר עצלנים, קצת יותר רגשיים, קצת יותר מבולבלים, קצת יותר תלושים מהזמן והמרחב, מהקצב היומיומי הזה. יש לנו משהו שרוצה קצת להירגע ולחלום. וזה יהיה בסיאו באמת בחמישי לחודש. בשעה טובה, מרקורי שהיה בנסיגה בחמישי סלש שישי לחודש יוצא מהנסיגה ומתחיל לנוע קדימה. אני רוצה שתזכרו שדווקא הימים סביב היציאה שלו מהנסיגה, ימים שבהם הוא יוצא ומתחיל ללכת קדימה, הם הימים שאנחנו מרגישים את הנסיגה הכי הרבה. ייקח לו זמן לתפוס מהירות כדי שכל העניינים המרקוריאליים של תקשורת בין אישית, של ניווט בחיים, של המחשבות, היכולת שלנו לראות פרטים קטנים, היכולת שלנו לקלוט ולפלוט מידע, יגיעו עוד פעם למהירות מספקת ולתנועה טובה. בחמישי לחודש מרס נכנס לבתולה, יעשה את כל הזכר הקטן בתוכנו, את כל ה... יוזמה שלנו, את כל הרצון שלנו להגשים מטרות, להגשים מאהבים, להגשים רצונות, אנחנו מקבלים שם פן שהוא הרבה יותר דקדקן, הרבה יותר פרפקציוניסט, הרבה יותר רואה את הלקויות גם אם הן מינוריות. כלומר, יש פה בקרת איכות הרבה יותר טובה. לכן כל המעשים שלנו, כל הפעולה שלנו קדימה הופכת להיות הרבה יותר מתוכננת, הרבה יותר אחראית, הרבה יותר מעוקצת עד לפרטים הקטנים. אנחנו יכולים לשים את הפינישים על דברים שאנחנו רוצים להיטיב, לשפר בזמן הזה בפרויקטים בחיים שלנו, או בכלל, תלוי כמובן איפה המרס הזה פוגש אתכם במפת הלידה שלכם. ובאותו יום שהוא ככה נכנס לבתולה, טיפה לפני זה, כשהוא עדיין באריה, הוא עומד במולות לירח בדלי, וזה זמן שאנחנו יכולים להיות טיפה יותר עצבניים, טיפה יותר רגשניים,
ואנחנו צריכים להיזהר, להיזהר לא להיכנס לוויכוחים או להעלות את חימתנו מהר מדי ולא להיכנס לריבים ואלימות סתם. בשישי לספטמבר יש לנו ירח מלא, יש בילדאפ אנרגטי בחמישי גם כן, אנחנו כבר נרגיש את הירח המלא הזה. בשישי בטח שנרגיש את הירח המלא הזה, בשבוע ימצאו החוצה בערב, תסתכלו עליו, הוא יהיה יפהפה. הוא יהיה לא רק בדגים, ירח מלא לא רק בדגים, אלא בצמוד, צמוד, צמוד, צמוד לנפטון. אז כל ההרגשה האסטרונאוטית הזאת, כל ההרגשה שאנחנו רוצים לקפוץ אל עולם הפנטזיה והדמיון, לדבר עם המוזות, להתעסק בדברים שהם יותר אמנותיים, בדברים שהם יותר פסיביים ושקטים וטבעיים ופשוטים, אין לנו כוח לתחכום, אין לנו כוח לקצב היומיומי המהיר, רוצים להיות בטבע ובשקט, אנחנו רוצים למצות את הרגעים האחרונים של הקיץ. אנחנו רוצים להרגיש שאנחנו מאורסלים, כי נגמר לנו הכוח כבר מהאוגוסט הזה עם כל הילדים, בטח אני עוד, יש לי הרבה כוח כי יש לי ילדה בת 4 חודשים, אבל הורים שיש להם ילדים טיפה יותר בוגרים, אני בטוח שמרגישים את זה טוב. הצמידות הזאת לנפטון והירח המלא בדגים, שוב פעם מדגישים את זה שכרגע מה שהכי חשוב זה התהליך ההיריון הפנימי שלנו, העיכול הרגשי שלנו. אנחנו לוקחים את האיכויות היותר עדינות, מה שנקרא subtle influences, את ההשפעות היותר עדינות עלינו, ואנחנו, משהו מתחיל לזוז בפנים, ואנחנו עוד לא יודעים מה זה, זה עדיין לא תה בערפל, אבל דווקא הקשבה פנימה, דווקא מדיטציה, דווקא להיכנס לתוך פרויקט אמנותי אישי וליצור, דווקא לצאת אל הטבע, דווקא להתרכז בפשטות של הדברים ובאחדות של החיים, בזה שכולנו שותים את אותם מים, אוכלים את אותו אוכל, חיים על אותו כדור. הנה הזנב של ג'ורג'יה, ראיתם? הא-הא. 3 סרטונים ברציפות. אלה הדברים החשובים, אלה הדברים החשובים, והירח המלא הזה, בוא נפתח לה, בבקשה, תעברי. הירח המלא הזה קורא לנו בעצם לחשוב על הדברים בצורה הרבה יותר הוליסטית, להבין שכולנו קשורים, להבין שאין פה נפרדות אמיתית, שאחד משפיע על השני, ושעוד פעם יש כוחות שהם גדולים וחזקים מאיתנו, שמפעילים את ה... זרם האוקיאני הזה שאנחנו שוחים בו, את היקום הזה שאנחנו חלק ממנו, שאנחנו טיפה אחת בים ממנו. כל התמות האלה הן תמות נפטוניות, וזה זמן שהוא מאוד רוחני, מאוד יצירתי, ויכול להיות גם מאוד פגיע, מאוד רגשי. אז להבין שאנחנו כרגע ספונג'ה, אנחנו לא ספונג'ה, אנחנו ספונג', זה איך קוראים לזה? ספוג. אנחנו ספוג של רגשות כרגע. ולכן חשוב גם כן שאנחנו נשים טוב טוב לב בשבוע הזה ובזמן הזה את מי אנחנו מכניסים קרוב אלינו. האם האנשים שמתקרבים אלינו ומשפיעים עלינו אנרגטית, אנשים שאנחנו מעורבים איתם עסקית, בין אישית, חברתית, משפחתית אפילו, יש להם השפעה חיובית עלינו. האנרגיות שלהם הן נקיות וטהורות. כי אנחנו סופגים, סופגים, סופגים. אנחנו לא יכולים להישאר אדישים או נקיים אם משהו בסביבתנו הוא לא מספיק טוב, הוא לא מספיק נקי, הוא לא מספיק מעוקצה. ולכן חשוב שנשים לב מי נכנס בשערינו, את מי אנחנו נכנסים לתוך ביוספירה האישית שלנו, האורה שלנו כמו שנקרא, כדי שלא נושפע מזה. ואנחנו יכולים למשוך יותר טיפוסים שהם תלותיים, שיש להם בעיות של אלכוהול או סמים, אנחנו יכולים להיות יותר כאלה בעצמנו. לרצות לברוח מהמציאות על ידי שימוש בחומרים, או לרצות להיות תלותיים כדי להרגיש את אותה הרגשת הרסול. יש פה בהרגשה הדגימית הזאת, הרגשה שהיא מאוד פסיבית. ואפשר אפילו לקחת על כיוון קיצוני של קורבנות. אנחנו צריכים להיזהר לא לבטל את עצמנו, לא להיות פסיביים מדי ולא להיות קורבנות, לא במערכות היחסים שלנו ולא בחיים באופן כללי. בשישי, שהוא היום של הירח המלא, יהיה גם כן מרובע בין הירח. אחרי ההתמלאות שלו הוא עוד הופך יותר מאוחר אחרי זה להיות במרובע לשבתאי. אז בערב של השישי אני מבקש לא להיות רעים עם עצמנו, לא להיות שופטים קשים מדי עם עצמנו, וגם לא עם אחרים,
כן לערב שם רגש, לא להתנתק ממנו לחלוטין ולהיזהר עם הביקורת. יכול להיות לנו קצת פחות מצב רוח טוב, קצת פחות ביטחון עצמי, לדעת שזה השפעה כוכבית וזה עובר. או אני לא יודע אם זו ההשפעה הכוכבית, אבל שזה חלק ממחזור היקום וזה עובר. יכול להיות שהכוכבים הם לא מה שמשפיע עלינו, אלא פשוט איזשהו סימבול, איזשהו סמל, איזשהו השתקפות לאיזושהי תחושה או אנרגיה פנימית שקורית בכדור הארץ כרגע. בשביעי לספטמבר הירח עדיין בדגים ובצמוד לחירון, זמן טוב לריפוי רגשי, זמן טוב לריפוי בתוך המשפחה, עם החלקים האינטימיים ביותר בחיים שלנו. זה גם זמן שאנחנו מאוד רגישים ויכולים לגעת בפצעים ובכאבים שלנו, ולכן עשו זאת ביד אוהבת. בשמיני בספטמבר הירח בתלה במרובע לפלוטו, יום עצבני, יום עם הרבה אנרגיות, יכול להיות אגרסיות קצת, יכול להיות טוטליות מדי ואובססיביות גדולה מדי. לשים לב, להוריד את האש ולהסתכל על עצמי ועל הצרכים שלי והרגשות שלי והרצונות שלי קצת מהצד, הרבה יותר בהיגיון. לא להיסחף לתוך הדרמה. בתשיעי בספטמבר מרקורי חוזר אל מזל בתולה, כבר בהליכה קדימה, וכל ההליכה שלנו קדימה בחיים, כל הניווט שלנו בחברה, המחשבות שלנו, התקשורת שלנו הופכת להיות יותר מדויקת, יותר פרפקציוניסטית, יותר מוקצעת, ויש משהו שהוא גם יותר מוכן לתת מעצמנו אל החברה ואל אחרים, למען מטרות שהן גדולות מאיתנו. אז זה פחות או יותר מה שהיה לי להגיד לכם על השבוע. אני מקווה שנהניתם מהמסר הזה, ואני אשמח לשמוע את הדעה שלכם בתגובות, וכמובן השיתופים שלכם מאוד עוזרים. כמובן לייעוצים אישיים, לשיעורים פרטיים ולקורסים באסטרולוגיה או ערבים, כמו היום הולדת שעשיתי, או ערבי הווי וחברה, ערבי העצמה, אני אשמח מאוד לשמוע מכם. תודה רבה, להתראות.